שלומית והחבצלת, כתבה ריקי זקן. זה קורה כל שנה בסתיו, שלומית וחבצלת חוגגות יום הולדת. החבצלת של שלומית מלבלבת בסתיו, היא מתעוררת לקבל את כל הבא שבלול על גבה. חבצלת השרון שושנת העמקים את ריחה אליה אוספת שלומית. גם איתה חבצלת בסתיו חוגגת יום הולדת לה לה לה, ולחבצלת שלה לה לה. מחייכת שלומית לחבצלת, מזמינה אותה לרקוד, שרה לחבצלת בקול, המנצח לוקח הכל. זה קורה כל שנה בסתיו,